שלום לכם, סטטוס חוק, תוכנית מלאה ועמוסה לפנינו היום, וכל כולה נוגעת לחייכם, כרגיל, אנחנו שמים אתכם במרכז. אחרי כמה ימים גשומים ועוד ימים סוערים לפנינו, נרצה להבין מה הזכויות של נפגעי פגעי מזג האוויר וגם בני משפחותיהם, והאם אלה באמת פגעי מזג האוויר או רשלנות. משם נמשיך למהפכת אי ההפללה, אותה תקנה שעליה הכריז השר לביטחון פנים גלעד ארדן, לפיה משתמשי קנאביס לא יופללו. מה קורה בפועל? על פי אנשים שעוקבים אחרי המספרים, ההפך הגמור. ננסה להבין למה, וגם למה אם השתמשתם בקנאביס, הסיכוי שלכם לשלם ביוקר על כל עבירת תנועה רק עולה, וזה לא רק באשמתכם. ונסיים את תוכניתנו עם נתונים היוצאים ממשרד ראש הממשלה על הביצועים של משרדי הממשלה. כמה מתוך החלטות משרד, משרדי הממשלה מיושמות בפועל? תנסו לחשוב על המספר, אנחנו נביא לכם את הנתונים המדויקים, וכמובן, לא נוותר על חקיקה היסטורית, הרי... אין תוכנית בלי חקיקה היסטורית. תוכנית קדושה לפנינו, סטטוס חוק. אנחנו מתחילים. סוף השבוע האחרון היה סוער במיוחד. כמויות גשם אדירות ירדו בתוך שעות ספורות וגבו <coughs> את חייהם של ארבעה בני אדם באסונות שונים. מלבד זאת, השיטפונות גרמו לנזקים רבים לעסקים ובתי מגורים. <coughs> כעת אזרחים שנפגעו מגשמים מנסים לגשש את דרכם באפלה. מי אשם? האם זה בכלל משנה, ומה אפשר לעשות עכשיו? כדי לנסות לענות על השאלות הללו, נמצא איתנו עורך הדין מרק לייזרוביץ', מומחה לנזיקין. שלום לך. שלום רב. <coughs> טוב, אז דיברנו באמת על התוצאות הטרגיות של מערכת הגשם האחרונה. ארבעה בני אדם נהרגו, המקרה הזכור זה של בני הזוג במעלית. בני המשפחה שלהם. בואו נתחיל איתם. יכולים לעשות משהו במקרה כזה? כלומר, אנחנו מתקדמים מעבר לפן הפלילי כמובן, שהוא ייחקר על ידי המשטרה, אלא בפן האזרחי שלהם. אז אסון המעלית הוא אסון נורא, ואני אגיד בגדול מלמעלה, אסונות כאלה לא צריכים לקרות. וכדי שהם לא יקרו, יש כמה מערכות שאמורות להגן עלינו בפני האסונות האלה. אני אפרוס את זה לאחראים הישירים ולאחראים העקיפים. אז אם אתה גר בבניין, יש לך ועד בית. התפקיד של ועד הבית הוא לדאוג שכל הדברים שקורים ברכוש המשותף יפעלו כמו שצריך. ועד הבית צריך היה לדאוג לניקוז כמו שצריך לפני החורף. אחר כך יש לך את קבלן הבניין ומהנדס הבניין. הם היו צריכים לצפות שאם הם בונים בניין בשכונת התקווה, שזו שכונה שמועדת לפורענות בשיטפונות, הם צריכים היו לדאוג למשאבות שיפעלו באופן הרבה יותר משמעותי. גורם נוסף במעגל הקצת יותר רחוק זאת העירייה. התפקיד של העירייה לפי החוק הוא לדאוג לניקוז תקין של כל המים שזורמים ברחוב כתוצאה מגשמים. כי באמת מה שאנחנו מבינים זה הרי לא איזה פיצוץ צינור שקורה בתוך לא. הבניין, זה גשם שמגיע מן הרחוב. זה גשם שמגיע מן הרחוב וזאת האחריות של העירייה לדאוג לתושבים שלה. וכאשר העירייה מתרשלת בדאגה לתושבים שלה, היא צריכה לשלם והרבה, ואת זה אנחנו יודעים להוביל. עכשיו, מעבר לעירייה יש את הגורמים הנוספים, את המשטרה וכיבוי האש. עכשיו, ההאשמה כלפי המשטרה וכיבוי האש זה שהם לא הגיבו בזמן לקריאה שקראו להם. עכשיו, המקרים האלה נדירים יחסית, אז צריך לקחת אותם למקום שהוא קצת יותר מובן, שקורה הרבה, וזה המקרים של מד"א. כאשר אתה מתקשר למד"א אחרי שאדם במשפחתך חטף התקף לב, אתה מצפה שמד"א יגיעו בזמן סביר. אם הם לא מגיעים בזמן סביר, בהחלט יש לך עילת תביעה נגדם בגין רשלנות רפואית. אותו דבר, במשקל שווה, אנחנו יכולים לקחת כלפי המשטרה וכלפי כיבוי האש. השאלה אם הם פעלו באופן סביר והגיבו בזמן סביר, לדעתי התשובה היא לא, והיא לא בשני מישורים. אחד, לפי מה שאנחנו מבינים מהתחקיר הראשוני, בהתחלה חשבו שזו בדיחה ולא הגיבו לזה, ורק כאשר העירייה הגיעה לשם לקחו את זה ברצינות, וזה כמובן פעולה לא סבירה. כן. ושניים, זה נראה שפשוט לא נערכו לא לגשם הזה. עכשיו, פעולה סבירה היא להיערך. אתה יודע שזה הולך לקרות. אגב, בוא נזהיר את העירייה כבר מעכשיו ואת המשטרה. השבוע זה הולך לקרות עוד פעם. תתכוננו. אני רוצה להתקדם איתך רגע אחד קדימה, ואחר כך נחזור אחורה באמת לנפגעי האסופה הזאת, גם ברמה הכלכלית, בכיס של כל אחד ואחד מהם. מה יכולים לעשות התושבים כיום במוקדים כאלה, שהדבר הזה יכול לקרות שוב פעם? אגב, זה לא קרה רק בדרום. תל אביב, זה קרה בחולון, זה קרה גם בנהריה, זה משלט. קרה גם באשקלון. האזרחים יכולים לעשות מה עכשיו? אוקיי, okay, אז שוב, יש כאן כמה גורמים שאפשר לתבוע. הגורם ה... זה התביעה אפילו, מבחינת כאילו למנוע את הדבר ברמה אפילו המשפטית. ל... אני לא חושב שיש פעולה, זאת אומרת, אם אתה אומר לפעול בפעול בפעולה מינהלית כנגד העירייה, אני לא חושב שזה יכול לעבוד. לא. כי זאת פעולה שהעירייה מתעדפת את האופן שבו היא משקיעה את התקציב, אולי בנקודה הזאת שווה להתייחס למשהו שאמר חולדאי אתמול, שהוא أو. מאוד מאוד מכעיס. אתה יודע מה? תעצור, בוא נשמע אותו, יש לנו בדיוק את הקטע השם. הזה, ונוכל להבין עוד בהמשך. הנה. אני חושב שהמערכת, מערכת הניקוז ומערכת התשתיות והעיר תל אביב-יפו תפקדה אתמול כמו שצריך. אין עיר שהייתה עומדת בפני דבר כזה ולא היה קורה מה שקרה. כן, ובהמשך אומר רון חולדאי, במידה ויתברר שאכן הייתה אשמה של העירייה, אני אשקול להתפטר. זה משנה אם יש אשם במקרה? כן, בטח. מה זאת אומרת, אין עיר שבה דבר כזה קורה? הרי גשם יורד בכל המקומות בעולם, אתה לא רואה את האסונות האלה קורים. ולמה? כי בערים האחרות משקיעים בתשתית. עכשיו, מה בעצם חולדאי אומר? חולדאי אומר, במקום לקחת את הכסף ולהשקיע אותו בתשתיות, אני אשקיע אותו באירועי תרבות, אני אשקיע אותו בדברים אחרים של העירייה. זה פשוט התעדוף של העירייה. העירייה מוכנה לסכן חיי אדם, ולא להשקיע את הכספים הנדרשים למערכות הניקוז כדי לנקז את זה. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך ברמה המשפ אדם שנפגע, והרבה מאוד נפגעו, עסקיהם נפגעו באזור דרום תל אביב, ולא רק בתים שהוצפו. מה, מה השלבים שצריך לעשות אדם כזה? במידה, אתה יודע מה, אני אתקדם איתך אפילו אוהבר, כי זה אתה תגיד, במידה ואין לו ביטוח תכולה וביטוח על הדירה, מה הוא יכול לעשות עכשיו? אז בוא רגע כן נחזור לשאלה של הביטוח, כי היא חשובה. בבקשה. כי זה, זה הראשונים שאומרים לא, הם חברות, ה... mm. הם חברות הביטוח, וצריך לדעת להתמודד גם איתם. נתקלנו במקרים הזויים, שבהם חברות הביטוח אמרו, סליחה, זה כוח עליון, בכוח עליון אנחנו לא משלמים. אז זו טענת שטות, ולא צריך להתרגש מה, מהטענה הזאת. בית המשפט העליון אמר כמה פעמים שכוח עליון זה לא זה, בטח לא כשזה משהו צפוי, אז אל תתרגשו כשחברת הביטוח אומרת לכם לא. היא מתכוונת לכן, ורק צריך לדעת אה. איך לתבוע את חברת הביטוח. אם עיריית תל אביב אומרת את זה גם, אומרת גם ויופי. זה. עכשיו יופי. עיריית, עיריית, עיריית תל אביב וכל העיריות האחרות כמובן יגידו את אותו דבר. ועוד פעם, זאת אה. שאלה של האם הם עשו את הפעולות הסבירות כדי למנוע את זה. האם הם ניקו את, את, את כל המרזבים כמו שצריך? האם הם ניקו את כל פתחי הניקוז כמו שצריך? האם הם נערכו לזה עם כוחות עירוניים מספיקים כדי לאפשר פתרונות באותו, אה, באותו רגע? אוקיי, היו מקרים שבהם, אני זוכר בשנים קודמות שהיו, אה, פקחים חסקה שעזרו, זאת אומרת, השאלה היא שאלה של סבירות. האם העירייה פעלה כמו שצריך? אותו דבר פועלים, נגיד, בתיקים של אנשים שנופלים במדרכות בעירייה. שואלים האם העירייה פעלה באופן סביר לתקן את המפגעים, ואם לא, עיריות משלמות הרבה כסף לאנשים שנופלים במדרכה. השאלה היא אך ורק שאלה של סבירות, האם העירייה פועלת כמו שצריך. אז פתחנו עם חברות הביטוח, ובמידה והן טוענות כמובן את העניין הזה, אפשר... להוכיח את זה אחרת. נכון. אדם שאין לו ביטוח. יש, בעיקר זה ב... יותר ב... אתה יודע, בתים פרטיים, פחות בעסקים, עסקים לרוב מבוטחים, מה הם יכולים לעשות? אז עוד פעם, אנחנו מדברים כאן על המזיקים העקיפים, שזו העירייה ורשויות הניקוז במקומות מסוימים, נגיד. פשוט לתבוע אותם? לתבוע את העירייה? כן, כן. לקחת עורך דין ולתבוע את העורכים? נכון, תביעת נזיקין. לא פשוטה, אבל תביעת אינו, נזיקין אינו. מול העירייה זו תביעה קשה, כי צריך בכל זאת להוכיח שהעירייה פעלה באופן לא סביר. אני יכול להגיד לך מניסיון רב-שנים בתביעות מול עיריות, בדרך כלל העיריות לא פועלות באופן סביר. בדרך כלל כשהן מגיעות לבית משפט ותובעים אותן כמו שצריך, הן משלמות על המפגעים שהן יוצרות והן משלמות הרבה כסף. טוב, אני רוצה להתקדם איתך ממש לקראת סיום. לפן הפלילי, אני מנצל את העובדה שהנחה עורך דין, ארבעה אנשים נהרגו בסופ לאן זה לדעתך יכול ללכת מבחינת הפן הפלילי? כלומר, יהיו פה אנשים שיצטרכו לשלם באופן אישי, או שמדובר עוד פעם באיזשהו כשל מערכתי. אני באופן עקרוני חושב שהמערכת הפלילית לא נועדה לטפל במקרים האלה. בשביל זה יש את המערכות האזרחיות. תביעת נזיקין יכולה להרתיע בצורה הרבה יותר משמעותית מהליך פלילי כנגד גם גורמים פרטיים וגם כנגד עירייה. אם עירייה צריכה להושיט עכשיו יד לכיס שלה ולהוציא מהתקציב שלה מיליוני שקלים לפיצוי בגין האנשים, הם ישנו את ההתנהגות שלהם. לעומת זאת, ההליכים הפליליים שסופם קנס, או איזושהי אה, אה, מכה קלה על היד, לא מרתיעים. להפך, הם גורמים לאנשים להמשיך להתנהג באופן שבו הם מתנהגים. להערכתך ככה זה ייגמר בעניין כן, הזה? כן, תראה מה קרה בוורסאי, תראה מה קרה בכל האסונות הגדולים. בוא, תראה מה קרה באסון ארד, אוקיי? בכל האסונות הגדולים המדינה לא יודעת להתמודד עם הליכים פליליים. היא לא יודעת איך להאשים את, את האנשים הנכונים. אבל אתה יודע, אתה חושב על אסונות, אני חושב על גשר התאורה בהכנות ליום העצמאות. אם אני לא טועה, שמה הוטלו גם אנשי מאסר על ה... כן, אבל בוא תראה למשל, קח דוגמה של תיק שאנחנו מנהלים במשרד, התיק של האסון באירוויזיון. Mm -hmm. okay? עברה כמעט שנה, ואף אחד לא, עדיין לא הוגש כתב אישום נגד אף אחד. תזכיר מה? גוררים רגליים. תזכיר? זה אה, אה, אותו, אותם אה, אה, ארגזים שנפלו על, נכון. על עובד והוא נהרג ב, ביום של האירוויזיון. ובעצם המשטרה גוררת רגליים ולא עושה עם זה שום דבר. ואנחנו פועלים חזק מאוד מול המשטרה כדי שהם יזיזו את עצמם. אני אומר לך, ההליכים הפליליים זה לא הדרך, הדרך היא הגשת תביעות אזרחיות. טוב, אולי הצדק צריך לעשות בהליכים הפליליים, אבל כמובן הלחץ הוא בנזיקין. עורך הדין מרק אליזרוביץ' מומחה לנזיקין, תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה. בחודש אפריל 2019, לא מזמן, נכנסה עקרונית רפורמת אי-הפללה בנוגע למשתמשי קנאביס. גרס, בלשונם. על פי הרפורמה, אדם ללא עבר פלילי, אי שיתאפס על ידי המשטרה כשהוא מחזיק עד 15 גרם, לא יעבור הליך פלילי, אלא רק ייכנס. ורק אחרי ארבע פעמים בהם הוא ייתאפס עם אותו קנאביס, יחלו נגדו הליכים פליליים. לכאורה, התקדמות של ישראל לעבר מרבית מדינות המערב, שבקצב מהיר מתחילות להבין שהקנאביס הוא לא האויב, אלא לפעמים, ברוב המקרים, הפתרון. אלא שרפורמה לחוד הוא מציאות לחוד, לפחות אם אתם שואלים את אורן לייבוביץ', עורך מגזין קנאביס ויושב ראש על הירוק, נכון? אתה יודע, אני ארצה גם על זה לשאול אותך, וגם בהמשך, על מה קורה כשמשתמשים ונוהגים ברכב, כי גם שם יש בעיה מסוימת. אז קודם כל מספרים, תן לנו נתונים. מאז תחילת הרפורמה באפריל 2019, יש באמת אי-הפללה? יש חצי, בוא נתחיל ככה, מלכתחילה אי הפללה, היא לא הייתה באמת אי הפללה. בסוף תהיה שפללה. הכינוי, בדיוק, הכינוי ניתן אי הפללה כי זה היה הקמפיין שבעצם בא מהציבור, קראנו לאי הפללה, אז הממשל אימץ את הסיסמה, אבל פחות את התוכן. בתוכן מה שקורה זה מספרית, אם בעבר היו בממוצע משהו כמו, בוא נגיד ככה, ואני אדבר באחוזים, 70 אחוז. מהתיקים הפליליים שנפתחו בעבר, ממשיכים להיפתח גם היום. 70 אחוזים. אה, 60-70 אחוזים. אה, כשהשאר, זה לא שהם, אה, אין אכיפה בכלל, זאת אומרת, הם הפכו לקנסות. אוקיי. הקנסות אה. הם או על סך אלף שקל או על, או על סך אלפיים שקלים. זאת אומרת, זה כן מיושם את הרפורמה באופן מסוים. כלומר... הרפורמה בהחלט מיושמת באופן מסוים. אנחנו טוענים שהיא גם לא הפסיקה את ההפללה שהייתה בבסיס של, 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 של התובנה, שגם פה בכנסת ועדה התכנסה. וקבעה שההפללה, עצם ההפללה היא פסולה. הממשל לא אימץ, השר גלעד ארדן, שר לביטחון פנים, לא אימץ את, ה, את התובנה הבסיסית הזאת של השורש הבעיה, שההפללה היא לא הפתרון. השאיר את ההפללה על כנה, הקל עליה קצת במקרים מסוימים, מה שנקרא במקרים של אנשים נורמטיביים, מקרים של אנשים שאין להם רקע פלילי. או שלא זרקו איזה מילה לשוטר שוטר. בזמן שנתפסו, כי כפל עבירות באותו רגע, אתה לא עומד בתנאי. Mm. אז אותם 30-40 אחוזים, הם שילמו קנסות במקום זה. בפעם הבאה, עם זאת, הם אולי יאלצו, בגלל שזו הייתה הפעם השנייה או הפעם השלישית שלהם. הם יאלצו להתמודד עם פסילת רישיון לא... או תיק פלילי. כלומר, אם אני מבין אותך נכון, אי ההפללה לא גרמה בעצם למשטרה להוריד את הרגל מהגז בכל מה שקשור לעניינים. נהפוך הוא. נהפוך הוא כי היא יצרה איזשהו תמריץ, שהוא תמריץ כלכלי יצא גם? היא יצרה גם תמריץ וגם הקלה. זאת אומרת, השוטר, אם בעבר, כדי לפתוח תיק פלילי, אתה צריך לקחת את אותו אזרח לתחנה, לעשות לו את החקירה. לא חקירה. צריך. לא צריך במקום חמש דוח, דקות ויש דוח. דוח, דוח כמו דוח תנועה. Uh, ממש תנוע. מהיר, מהיר ביותר ופשוט, ולכן אנחנו רואים בסך הכל, mm. אם אנחנו לוקחים היום את סך הכל התיקים הפליליים על שימוש עצמי ואת סך הכל הקנסות, מחברים אותם ביחד, הם יותר מסך כל התיקים הפליליים שהיו בעבר. זאת אומרת, האכיפה עלתה, גם צווי החיפוש למשל שהמשטרה מבקשת ומקבלת לחיפוש בבתים פרטיים, עלה ונמצא בשיא של כל הזמנים, למרות שחלק מהמנגנון שהוצהר הוא שלא תהיה אכיפה בתוך כן. שטח, שטח פרטי, ש... חצרי, מה שנקרא, בעגה כן. המשפטית. אז אנחנו רואים שזה שלא ככה דבר. שזה אדם קורה. ויש פה גם נקודה מהותית שחשוב שה... שהציבור יבין לגבי כל הנושא הזה של אי-הפללה. אי-הפללה זה חשוב ודחוף, כי באמת אין שום הצדקה להרוס חיים של אדם שבסוף... לא פגע באף אחד, זאת אומרת זה פשע שהוא ללא קורבן, אין בו קורבן, איש לא נפגע מזה ישירות, אה, יש אומרים אפילו שזה יכול להיות לסייע, כן, כן. רב, רבים אומרים. אז, אז זה שלא צריך הפללה זה ברור ומובן, אבל מה קורה כשהמדינה עושה אי הפללה, המהותית, זאת אומרת באמת, לא כמו מה שיש היום, השוק נפתח, השוק בעצם פרוץ, ומי שמשחק בו, אנשים... עושה את זה בניגוד בנ... לחוק. לחוק. ומי כן. שמנהל את זה זה ארגוני פשיעה. ולכן, רק כן, מילה לסיום, ולכן... האג'נדה שלנו והמטרה הסופית שלנו היא להגיע להסדרה. לא מה שנקרא לגליזציה, לא מה שנתפס בסטיגמה שזה יהיה חופשי ופרוץ. לא רק המשתמשים הם בלי הפללה, אלא גם מי שבעצם מביאים את החומר עצמו. זה לא רק שזה בלי הפללה, אנחנו לא רוצים בלי הפללה והפקרות, אנחנו רוצים הסדרה, אנחנו רוצים פיקוח, רגולציה, ניסוי. בדומה לחלק מהמדינות בארצות הברית. בדיוק כמו שעושות 11 מדינות כבר בארצות הברית, רק בסוף השבוע האחרון אלינוי פתחה את החנויות למי שאוקם. טוב, אדם שמשתמש לא עושה כאן עבירה אלא וכן הלאה, דבר מאוד נקודתי לגבי הנהיגה. אופן שיטת המדידה, כך אני מבין, של, של רעלים בגופו של אדם, בדמו של אדם לאחר עבירה, היא שיטה מאוד מסוימת, שבסוף מה שזה אומר, שאם אדם לדוגמה השתמש בקנאביס לפני כשבוע, אגב גם על פי חוק, היה ונתפס בעבירת תנועה, עושים לו את אותו ינשוף בצורה כזאת או אחרת, מוצאים בו רעלנים רע של קנאביס, והוא ישלם פי ארבע, כלומר מבחינה בסוף במשפט, על אותה עבירה, מכיוון שהוא בעצם השתמש פה בסמים, נכון? נהג בשכרות. נהג בשכרות. <אז> איפה זה עומד העניין הזה? הנושא הזה הוא נושא מאוד מאוד רגיש. הקנאביס, יש לו רכיב שנקרא THC. ה-THC הוא רכיב פסיכואקטיבי, זה שגורם לאותה אופוריה. אבל כשהוא נכנס לגוף, הוא מתפרק לשני רכיבים שונים. THC, שזה אותו חומר משפיע, וחומצת THC. המשטרה, המדינה, מודדת את שני הרכיבים האלה ביחד, למרות שחומצת ה-THC היא חסרת השפעה לחלוטין. חסרת השפעה קוגניטיבית. כן, חסרת השפעה... היא השפע... אומנם בתוך הגוף, אבל היא לא משפיעה. כן, משפיע. היא רק שארית כן. של, של החומר, ועדיין מודדים אותה, ואם נמצאת עם החומצת THC הזאת, שיכולה להישאר גם לא רק עד שבוע אחרי, גם עד שלושה שבועות אחרי, <חס> שבוע. אתה נחשב כמי שנהגת תחת השפעה. בפועל, מה שקורה, זה שכל מטופלי הקנאביס, הרפואי, יש 60-70 אלף כאלה בישראל, כל צרכני הקנאביס הלא חוקיים, שיש מעריכים ברשות למלחמה וסמים מאות אלפים רבים, קרוב למיליון, <ערב> יש אומרים, שמעשנים פעם בשבוע, פעם בשבועיים או יותר, כל אותם אנשים, כל רגע שהם על הכביש, לא יכולים לנהוג בעצם, למעשה, תיאורטית, אתה אומר. תיאורטית, אם בדקו, יחשבו כאיזה. <ערב> אז, <ערב> אנחנו, שזומד, כן. אז אנחנו אמרנו, אוקיי, יש פה סוגיה שהיא בעייתית מאוד, צריך לפתור אותה, הגשנו עתירה לבג"ץ. כדי לנסות, רגע, לפ, לפני כן, משרד הבריאות כבר הבין שיש פה בעיה, כבר הגיש תקנה, ראש, אה, ראש הממשלה שהיה אז שר הבריאות, היום ליצמן שר הבריאות, חתם על התקנה כבר, שאומרת שלמשל מטופלי קנא בספוי יוחרגו מהדבר הזה. Okay. השר ארדן והשר ישראל כץ ביטלו, והמשטרה כמובן ביטלו את הדבר הזה, ולכן. ולכן הגשנו עתירה לבג"ץ, ביקשנו קודם כל את המטופלי קנאביס רפואי להחריג בכלל מכל הדבר הזה, לתת להם איזשהו מנגנון אחר, ולגבי צרכני קנאביס שלא חוקיים, להחריג, חומצת THC לא נחשב כעבירה, THC, אם כן נמצא, לקבוע איזשהו רף. באלכוהול, אם אתה נמצא תחת כן. השפעת אלכוהול, אז אומרים, אוקיי, יש 290 מיקרוגרם, אני חושב, למיליליטר דם, אם נמצאת מעל, אתה שתית, אם נמצאת מתחת, למרות שאתה שתית, אתה נחשב כתקין. כן, תקין. עכשיו לגבי... אנחנו ביקשנו כן. לקבוע דבר כזה גם לגבי קנדס. עכשיו לגבי העתירה, הם אמורים לענות באפריל, אם אני לא טוען, באופן פרוצדורלי. לא, לא, אתה מדבר על ש עדיין בהליכים של לקבוע את אותה תקנה שאז בוטלה, okay. תנו לנו okay. עוד זמן, אנחנו אמרנו לא רוצים עוד זמן, רוצים עכשיו, כי אנשים מופללים לשווא yeah. לחינם. Yeah. השופטים קיבלו את טענת המדינה ונתנו לה את הזמן עד הראשון במאי. כדי לתת eh, התייחסות. טוב. הנקודה שנגעת לגבי עתירה okay. נוספת של אפריל, זו עתירה הרבה יותר גדולה, שהמטרה שלה בסופו של דבר היא ביטול מוחלט של הפללת צרכני הקנאביס, והסדרה לגליזציה. של שוק אני, קנאביס חוקי בישראל. אני רץ איתך קדימה, כי אני רוצה להראות לך קטע ולשאול אותך בכל זאת שאלה פוליטית. לפני אפריל כולם דיברו על לגליזציה, זה היה פייגלין שהוביל את הדגל, אבל כולם דיברו, בוא תראה את ראש הממשלה נתניהו. מתייחס באופן מאוד באופ של אי-הפללה, של הקלה, ויהיה עוד, יהיה עוד. אז עכשיו, אם אתה בעד הצמח, אתה צריך להצביע, אתה יודע מה? מחל. אם אתה בעד הצמח, הצבעה... עכשיו זה נראה כל כך עתיק, אבל אני רוצה רגע להתקדם איתך. אתם בעלי הרוק לא התמודדתם באפריל, אמרתם שאתם תומכים באמת בפייגלין. לא תומכים בפייקלין. ממש, רגע, לא רגע. לא מתמודדים, רגע. אוקיי, תסביר אתה מיד. עכשיו יש לכם הזדמנות נוספת. כל השנים האחרונות, עשרים ומשהו השנים האחרונות, לא הצלחתם לשבור את תקרת הזכוכית הזאת של אחוז החסימה. מה יקרה במה שאתם... בואו נלך לאפריל. בבקשה. באפריל, התוצאה שהציבור ראה הייתה מתוכננת מראש. אנחנו הבנו משהו מאוד מהותי. ברגע שאנחנו, עלי הרוג בכל מערכת בחירות מקבל את המנדט, מנדט מנד, מנד וחצי. לפעמים אפילו יותר מזה, אבל לא עובר את אחוז החסימה, כי אחוז החסימה הוא ארבעה מנדטים. הבנו שאנחנו, בשלב מסוים, אם אנחנו נמשוך החוצה, אנחנו נשאיר את הפול הזה, את המאגר מצביעים הזה, 50 אלף, 100 אלף, אפילו הרבה יותר מזה, פוטנציאלית, המפלגות האחרות התחילו לריב עליהן. Mm. וזה קרה בדיוק כפי שתוכנן. אנחנו יצאנו החוצה, פייגלין מיד זיהה, זיהה את, הפוטנציאל, את הפוטנציאל, קפץ עליו. יממה למחרת, כמה ימים למחרת, עלה בסקר ראשון מעל אחוז החסימה, ואז מפלגת העבודה, וגשר, ומרץ, <laughs> וראש הממשלה בנימין נתניהו, כולם מיד אמרו, רגע, רגע, גם אנחנו, גם אנחנו, גם אנחנו, גם כחול לבן כמובן, ובאמת מה שעשינו הצליח, זה הפך להיות, בעזרת גם פייגלין, הרבה ששם את זה, זה הפך להיות הנושא המרכזי של בחירות <laughs> <laughs> 2019 א'. <laughs> אתה מאמין אגב <laughs> שמישהו מהאנשים שהבטיחו ב-2019 א' באפריל לקדם, <laughs> יצליחו באמת לקדם? אני חושב שהם יקדמו, אני חושב שזה יקודם, כי יש קונצנזוס בציבור ובכנסת שצריך לה... להביא לעוד הקלות. גם אם אתם זה... לא רצים. גם אתם. במיוחד אם אנחנו לא רצים, כי ברגע שאנחנו רצים, אנחנו מושכים, רק לכם. את זה שלהם, הם ייקחו את זה. ברגע שאנחנו בחוץ, אנשים אחרים נוטלים את המושכות, את המושכות של הדבר הזה. בבחירות 2019 ב' זה היה זה קצת היה פחות בדיון, אבל זו הייתה הפעם הראשונה שכחול לבן, שגנץ אמרו, אנחנו מבטיחים לגליזציה, הסדרה מלאה. והבחירות של, של עכשיו, אנחנו בינתיים שקט. לצערי, בגלל שפייגלין יצא החוצה, בצד ימין של המפה הפוליטית אין אף כן. מפלגה שתומכת בדבר הזה. ובצד שמאל, זה כרגיל, זה אותו, אותו סטטוס. אנחנו בעלי ירוק בודקים כרגע את, ה, את השטח. אני יכול להגיד לך שסתיו שפיר, שעכשיו נמצאת בבעיות, פנתה אל עלי ירוק. זה, זה כנרא, מה? זה כנראה לא ילך. להתחבר איתכם? להתחבר איתנו, אחוז החסיון, ראינו את הסקר באחד הערוצים, 0. וזה, 0. כן. 0. אז אנחנו אומרים, אנחנו יכול להיות שאו שנרוץ לבד. או שהמפלגה תתאחד עם איזשהו גוף גדול יותר. אנחנו עוד בוחנים את הדברים, יש עוד עשרה ימים. כן. ונראה, מה יהיה. בכל מקרה, ברור לאן הכיוון הזה, לאן דבר הזה הולך, זה כיוון אחד, כל העולם הולך לשם, וגם לישראל זה יגיע בקרוב. טוב, היינו יכולים לדבר עוד הרבה, אבל נגמרנו הזמן. אורן לייבוביץ' עורך מגזין קנאביס ויושב ראש על ירוק, שיהיה הרבה בהצלחה. תודה רבה. טוב, ואנחנו עכשיו הולכים לחקיקה היסטורית, הבטחנו לכם, אנחנו הולכים אחורה, אחורה, עד לשנת 1940, אתם יודעים, מגיש בנזיגדון. מערכת הבריאות הציבורית בישראל נבנתה על בסיס מערכת הבריאות שפעלה בארץ ישראל בתקופת המנדט הבריטי. ההסדרה החוקית של מערכת הבריאות מתקיימת באמצעות מספר חוקים. הראשון, פקודת בריאות העם שנחקקה בשנת 1940 על ידי השלטון הבריטי. היא למעשה מסדירה את פעילות מערכת הבריאות בתחומים בריאות הציבור, סניטציה של מים וחלב, סידורי קבורה, רישוי מוסדות רפואיים, איכות הסביבה ועוד. סוגיית חובת ההתחסנות העסיקה את המחוקק עוד מראשית שנות המדינה. למעשה, על פי סעיף 19 בפקודת בריאות העם, כדי למנוע התפרצות מחלה, נאסר על ילדים לא מחוסנים להשתתף במסגרות בהן הייתה חשיפה למחלה, עד שהוריהם יסכימו לחסנם. במצב בו קיימת סכנה לבריאות הציבור, רשאי הרופא הממשלתי לנקוט בסנקציות כדי להגן על המתגוררים באותו אזור. האזרח המסרב להתחסן או לחסן את ילדיו, צפוי להיכנס ואף להישלח למאסר של עד חודש ימים. במהלך תולדות המדינה הופעלה הפקודה רק בעת התפרצות הבעבורות שחורות בירושלים בשנת 1949 ומאז היא הופעלה פעמים בודדות בלבד כמו בהתפרצות החצבת ב-1994 כשילדים מתו מחצבת בדרום הארץ בשנת 2018, אז אסר משרד הבריאות על כניסתם של 14 ילדים בעיר חריש שלא חוסנו נגד חצבת. בשנת 2018 הועלתה הצעה להפוך את הפקודה לחוק, מה שיגדיר לראשונה מדיניות לאומית בנושא החיסונים. החוק קבע דרכי טיפול בסרבנים, ולפיו משרד הבריאות יחויב לנהל מעקב אחרי ילדים שלא חוסנו, ולהתריע על כך בפני הוריהם. הורה אורי שיתעלם מההתראה יהיה חשוף לסנקציה כלכלית. בשל התפזרות הכנסת העשרים החוק הוקפא ויצטרך לעבור את כל הליך החקיקה מחדש. מה שיקרה ככל הנראה הוא תקופה ארוכה. תודה לבן. אנחנו חוזרים לימינו אנו. משרד ראש הממשלה, מ, לא, משרדי הממשלה, מלבד ליישם את החוקים שעוברים כאן בכנסת, עובדים מתוקף החלטות ממשלה ושרים. אבל השאלה היא עד כמה ההחלטות האלה מיושמות בשטח. בדרך כלל זה בהוא הגדול ההחלטה, כמה מתוך ההבטחות אשכרה קורות. אז במשרד ראש הממשלה ריכזו את הנתונים החל משנת 2015, ותתפלאו לשמוע ש-82% מההחלטות מיושמות. איתנו נמצא אורן כהן, סמנכ"ל ממשל וחברה במשרד ראש הממשלה. שלום לך. שלום, שלום. טוב, אז אני אמרתי את הנתון הגדול, זה מ-2015 עד 2019, כלומר ההחלטות, 82 אחוזים מהן מיושמות, ורק ב-2015 בכלל התחילו למדוד את העניין הזה, נכון? נכון, בעצם לפני 2015 לא הייתה איזו שיטה קבועה של מעקב אחר יישום ההחלטות. אני יודע שזה נשמע מוזר, אבל אגב, יש עוד מדינות ב-OECD שעד היום אין. שלא עוקבות אחרי ההחלטות? לא, אם uh, תלך לדוגמה לאנגליה, שזו מדינה מאוד רצינית, עם uh, מערכת דמוקרטית מפוארת, ותנסה למצוא uh, החלטות של ממשלת אנגליה, uh, מה מתוכה מיושם ומה לא, אתה לא תמצא. כלומר, כלומר בעצם אם uh, משרד אומר, uh, יש לי החלטה כזאת או אחרת, ואף אחד לא בודק אם היא מיושמת. נכון. חוץ לא... מהתקשורת לצורך נכון, העניין. נכון, לא באופן שיטתי ולא באופן יזום שאחר כך uh, משרד ראש הממשלה הבריטי יפרסם את, <מת> את התוצאות <מת> לגבי זה. אז גם בארץ זה התחיל ב-2015, לשמחתנו הייתה... אנחנו ניסינו לדחוף באמת את המעקב השיטתי הזה, וראש הממשלה, שמאוד מאמין בלהביא פרקטיקות ניהול כאלה מתקדמות, שהן בעיקר מאפיינות את המגזר העסקי, אז הבאנו, אה, אה, זה עוגן בתוך תקנון הממשלה. היום זה חלק מתקנון הממשלה שהמשרדים חייבים בעצם לדווח על, הב על הביצוע, אנחנו מרכזים את זה. מכינים את זה לפרסום, ופעם בשנה מציגים את זה לממשלה ולציבור. אוקיי, okay, תראה, עכשיו, אנחנו מדברים על 82 אחוזים, כשבדקתם ב-2015, זה היה 67 אחוזים, אם אני זוכר, נכון? זה התחיל נכון? ב-65 אחוזים. 65 אחוזים. השאלה, האם הבדיקה שלכם גרמה למשרדי הממשלה ליישם את ההחלטות עליהן הצהירו, לדעתך? קודם כל, כן. כן? זאת אומרת, הפיקוח? חל... זה... כן, כן. חלק מהסיבה שיש את המנגנון הזה, שגם הוא שקוף לציבור, זה, זה ברור שזה מגדיל את uh, הקשב הניהולי. גם זה מקטין את כמות ההחלטות שעוברות בלי שיש להם היתכנות גבוהה לביצוע, כי בעצם המשרדים יודעים שאם עכשיו נעביר איזו החלטה שאין כל כך אפשרות לממש אותה, זה אחר כך ירדוף אותנו שנצטרך לפרסם את העובדה שלא ביצענו אותה. Mm. אז בגלל זה ראינו ממש גרף שיפור משנה לשנה, כמו שאמרתי, זה התחיל ב-65%, עלה ל-70%, עלה ל-77%, והשנה זה, בעצם בשנה האחרונה זה הגיע ל-82%, ואנחנו גם מפרסמים כמה מתוך זה בוצע במועדו, כלומר לפי לוחות הזמנים שהממשלה קבעה, כי לפעמים יש גורמים כאלה ואחרים שגורמים להחלטות להתבצע, אבל לא במועדים שהממשלה קבעה. איזה קרה. גורמים? כשאתה מדבר על הגורמים? אז, אז קודם כל, לפעמים מסיבות טובות של שאפתנות, אז קובעים לוחות זמנים שמלכתחילה הם מאוד מאוד קשים לעמוד בהם. לפעמים הכנסת היא גם גורם מעכב. אני אתן דוגמה, יש לנו דוגמה להחלטת ממשלה שאושרה בחודש ינואר. בעצם כולל תקציב, אבל התקציב עבר בוועדת כספים רק בחודש נובמבר. כלומר, אתה מאשים את הכנסת, זה מה שאני אני לא מאשים, אני מתאר את המצב כמו שהוא. אני אצחק, אבל כן, בעצם הכנסת לא מסוכנת עם הממשלה הרבה מאוד פעמים, כשיש החלטות כאלה. יש לפעמים מעומסים, אז אנחנו רואים שאם מתוך... לפעמים זה טוב, דרך אגב, הכנסת אמורה לפקח נכון, יש הפרדת אחרשויות, וזה בסדר גמור, אז אנחנו רואים שמתוך אותם 82 אחוזים, בערך כ-70 אחוז בוצעו גם במועד שהממשלה הג ובערך בין 10% ל-12% הם בוצעו, אבל הרוב בעיכוב של בין, חצ... בין כמה חודשים לעד שנה. עכשיו רציתי לשאול אותך, רק כדי שנשים שנ קצת, ניתן בהם סימנים, מה הכוונה בהחלטת ממשלה או בהחלטת משרד? מה היא כוללת, נגיד... להבדיל מחוק שעובר ומחייב. אוקיי, okay, אז קודם כל זה חשוב מאוד להדגיש, שאנחנו עוקבים רק אחרי החלטות הממשלה הביצועיות. כלומר, אם הממשלה החליטה למנות מישהו לאיזשהו תפקיד, או אם הממשלה... <אז החליטה> זה בדרך כלל קורה נורא מהר, ואם בדיוק, זה יש 100%. אחוז. אז, אנחנו... אז אנחנו לא עוקבים אחרי זה, ואותו דבר אם הממשלה החליטה לתמוך או להתנגד להצעת חוק פרטית, גם אין מה לעקוב פה. Mm -hmm. אנחנו מתמקדים בהחלטות הממשלה הביצועיות, שזה בעצם החלטות שהממשלה לוקחת איזושהי מדיניות שהיא רוצה לקדם, ובעצם ההחלטה היא כמו איזושהי תוכנית עבודה שהממשלה מגדירה למשרדים, כל משרד איזה משימות הוא צריך לבצע על מנת לקדם את אותה מדיניות. Okay. הממשלה הזאת הגיעה לסדר גודל של 430 החלטות כאלה, החלטות ביצועיות מ-2015 ועד היום, משהו כמו 3,500 משימות, זה mm. פחות או יותר ההיקף, זה מתפזר כמובן שיש עומס שונה על משרדי ממשלה שונים, לא כל משרד, ממשלה, משרד ממשלתי מקבל את אותה כמות של משימות מהממשלה. את, את, אנחנו בתקשורת, אנחנו חייבים, אתה יודע, אתה מדבר על כל הדברים החיוביים, 82 אחוזים, בואו נדבר על 18 האחוזים שלא מומשו, למשל, לדוגמה, תוכנית בנייה אסטרטגית ל-25 שנה של, של משרד הבינוי והשיכון, בעצם לתכנן את מדינת ישראל, דיברנו על uh, שיטפונות uh, בתוך הערים, uh, באייטם הראשון שלנו, זה קשור לתכנון, הדבר הזה לא מיושם במלואו. אז לא מסוים לא זה נכון. אגב, כל החלטה כזאת, בטח ההחלטות המשמעותיות שהממשלה כלבה, יש, יש בהן המון משימות. אגב, יש החלטות שמגיעות לכמעט 100 משימות, <אח> החלטות הכי משמעותיות. אז זה נכון שלא הכל מבוצע, לפעמים בחלק מהשימות מצליחים ובחלק לא. חלק באמת המשרד מנסה ולא מצליח, חלק לא קורה בגלל שיש חוסר הסכמות בין משרדים. אבל אפשר לראות, ואנחנו בכוונה בדקנו את עשר ההחלטות שהיו בהן הכי הרבה משימות. Mm. אגב, חלקן גם החלטות יחסית מפורסמות שהציבור מכיר. לדוגמה, החלטה 922 של פיתוח המגזר הערבי, היו בה 70 משימות. ההחלטה של סיוע לעוטף עזה ושדרות גם היו בקרוב קרוב למאה משימות. Okay. וההחלטות האלה, בגלל שהיה להם הרבה מאוד קשב ניהולי, גם תשומת לב של התקשורת ברור. שכל הזמן בדקה, גם ועדות היגוי שבדקו, אז ההחלטות הגיעו לאחוזי ביצוע מאוד גבוהים של למעלה מ-90%. טוב, אנחנו נאלצים לסיים. אורן כהן, סמנכ"ל ממשל וחברה במשרד ראש הממשלה, רק נקווה שנגיע למעט האחוזים, זה יהיה הכי טוב, לא? אנחנו אגב לא מקווים להגיע למעט לא האחוזים. למעטר בי... ו... אחוזים, אבל... כי זה, זה כבר עלול להיות מספר מטריד, אבל אנחנו מקווים כמה שיותר גבוה. מעניין, אתה אומר, זה כבר נרא... נשמע לא אנושי ולא בדיוק. טבעי. אורן, תודה רבה לך. תודה. אנחנו מסיימים עוד תוכנית של סטטוס חוק, אתם יכולים לפנות אלינו בטוויטר ובפייסבוק. תודה רבה לטלבוס עידן, שעשה 100% של תרגום לשפת הסימנים כדרכו שלו. תודה רבה לכם, ועד הפעם הבאה, שימרו על החוק.